רוצים לגור בעיר שהיא 5 אותיות, נגמרת ביה והיא לא טבריה. נהריה. מקום שעונה לדרישות שלכם. תירי, דו. נהריה בת 88, והם ביקשו שנעשה להם קידום עם התחנה, כזה... מכירים עוד עיר שתשתף פעולה עם רדיו? אוהבים להגיד את שם העיר שלכם במאות רש? שום בעיה. נהריה. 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 היא לא צריכה כוס מים, יש לה נהר משובח. נהריה. להתקרב, להיכנס. לטבול. לטבול. נהריה, אני יודע לעזור. נהריה ואבי ידעתי. נהריה. להתקרב, להיכנס, לאהוב יחסית. בואו ננסה כיוון אחר אולי. אוהבים את מבנה המשטר הדמוקרטי הישראלי? נהריה, ראש עיר, סגן ראש עיר ושאר חברי הוועדה. אוהבים לקניקיות? אוקיי. נהריה, כל כך מקורית שהייתה פה הרבה לפני מדינת ישראל. 88. כן, הרבה ערים בישראל היו פה לפני הקמת המדינה. אבל גם נהריה. אבל גם פתח תקווה. אבל גם רעננה. ונהריה? מה משותף לג'וני גרינווד ולעומר אדם? מה? לשניהם בנות זוג מנהריה. מי זה ג'וני גרינווד? נהריה חוגגת 88 עם כאן 88. נהריה, מתקשרים וזוכים. אין פרסים, אילו. בסדר, אבל מה? יש לנו את זה. למי?